שור ביזנס? זה החיים המתאים. בחורות, קהל, כבוד וים כסף. הכל קשור לכסף. מה זה? אין פה את הכל. מחר בבוקר אתם תצא פה עם כל הכסף. מה הקטע האומנותי שהכנת? קטע אומנותי? ברור. רק מה השכר? בכל זאת חידה עם רישיון נהיגה. מאז שעברת לתל אביב, מסתובב לך הקופסה? אם אתה עוד מעט שרוק לי, אני אפרק לך את הפצוף, שמעת? תגיד, השתגעת? אני בסכנת חיים. אני בטוח חדש, אני אחסוך כסף ואני אוהב מפה. רק היום, בחינם, סדנה לעצם אנשים. את יודעת איך זה אתיופים? אפשר לעבור מתי שרוצים. חושבת שאת בחורה, הרמה, זה שחלות של מישהו שרבוש את העולם. את חושבת? לא, אבל עשה לך טוב. איתי הזאת, בחורה עם קלאסה. בלו נהיד, מן רדעת הנמסק. סרגו, ילידיה סרגו. איי, פה מדברים על זה. אני באמת לא לסבית. למה אמרתי שיש לי גזענות? כזה קטן,